שלום לכם, זהו הסיפור השלישי במסגרת סיפורי עם, סיפורי הילינג. הפעם הסיפור הוא סיפור מפרס. שמעתי אותו לפני מספר שנים מפיו של אהרון צ'פרד בארצות הברית, והוא מאוד מצא חן בעיניי. סיפור פשוט, ואולי קשור טיפה למצבנו הכלכלי, אולי לא, אתם תחליטו. מגיד העתידות מאספהאן. פעם בעיר המלוכה של אספהאן התגורר גבר צעיר בשם אחמד, שהיה נשוי לאישה בשם ג'מילה. הוא לא היה בעל מלאכה מיוחדת, אף לא עסק במסחר, אבל היה לו מקוש, וכמו שהוא אמר הרבה פעמים לאשתו, אם אתה יכול לחפור בור, אתה תמיד יכול להרוויח מספיק כדי לשרוד. זה אומנם הספיק לאחמד, אבל לא הספיק לג'מילה. יום אחד, כפי שנהגה לעתים קרובות, הלכה ג'מילה אל בית המרחץ הציבורי, כדי לשטוף את עצמה בבריכה החמה, כדי לשוחח עם נשים אחרות על והילדה. אך הפעם בכניסה עצרה אותה האחראית ואמרה לה, את לא יכולה להיכנס. אשת מגיד העתידות המלכותי קנתה את כל המקום לעצמה להיום. ג'מילה רתחה. מה היא חושבת שהיא? רק בגלל שבעלה מגיד עתידות מלכותי מותר לה הכל? אבל היא לא יכלה לעשות מהומה, ולכן היא הסתובבה, הלכה הביתה ורתנה כל הדרך. בערב, כאשר הושיט לה אחמד את שכרו היומי, אמרה, תראה את המטבעות העלובות האלה, אני לא אסבול את זה יותר. מחר אתה תלך לשוק ותעבוד כמגיד עתידות. ג'מילה, השתגעת? מה אני יודע על אגדת עתידות? אתה לא צריך לדעת שום דבר, אמרה ג'מילה. כל מה שעליך לעשות זה להטיל את הקוביות, למלמל משהו חכם, ובזה נגמר הסיפור. תעשה את זה, או שאין לך אישה יותר. למחרת בבוקר, מכר אחמד את המקוש שלו, הלך וקנה את הקוביות ואת הגלימה של מגיד העתידות, והתיישב בשוק, סמוך לבית המרחץ. הוא לא הספיק להתמקם כאשר רצה אליו אשתו של אחד משרי המלך. אדוני, אתה חייב לעזור לי, אמרה. הבוקר לבשתי את הטבעת היקרה ביותר שלי והלכתי לבית המרחץ, ועכשיו אינני מוצאת אותה. אתה חייב לעזור לי, תגיד לי איפה היא. אחמד בלע את רוקו, הטיל את הקוביות, ובעודו נואש ומחפש כדי לומר משהו חכם, הוא העיף מבט לעבר הגברת וראה שבגלימתה יש חור קטן. דרך החור נראתה גם זרועה העירומה. כמובן זה היה בלתי הולם לגברת במעמדה. אחמד נשען קדימה ולחש בדחיפות. החור. מה? שאלה הגברת. אני רואה חור. כמובן, אמרה אשתו של השר, החור. ומיד רצה אל בית המרחץ ומצא את החור בקיר שבו היא הסתירה את הטבעת שלה ושכחה אותה שם. אחר כך היא חזרה לאחמד. שבח לאל, ידעת בדיוק איפה הטבעת שלי. ולתדהמתו של אחמד היא נתנה לו מטבע של זהב. באותו ערב, כאשר ראתה ג'מילה את המטבע ושמעה את הסיפור, היא אמרה, אתה רואה? אין קל מזה. אלוהים היה רחום וחנון היום איתי, אמר אחמד, אבל אני לא מעז לבחון אותו שוב. שטויות. אם אתה רוצה את אשתך בבית, אתה תעשה את זה שוב. אחמד נאלח בקול.
וכי הייתה לו ברירה. באותו זמן, בארמונו של המלך, אוצר המלוכה נשדד. 40 זוגות ידיים הרימו 40 ארגזים, מלאים בזהב ותכשיטים. הגניבה דווחה למחרת למלך. הביאו אליי את מגיד העתידות המלכותי ואת כל עוזריו, ציווה המלך מיד. אף על פי שמגידי העתידות ועוזריהם הטילו את כל הקוביות שהיו להם, ומלמלו דברי חוכמה שמעולם לא נשמעו בארמון המלך, הם לא הצליחו לאתר לא את הגנבים ולא את האוצר. לא יאומן, אמר המלך, כולכם לכלא. המלך גם שמע על מגיד העתידות שמצא את הטבעת לאשת השר שלו. הוא שלח מיד 2 שומרים להביא את אחמד, שהופיע לפניו ורועד כולו. מגיד העתידות, האוצר שלי נגזל, 40 ארגזים. מה אתה יכול לומר לי? אחמד חשב במהירות, 40 ארגזים נלקחו משם. עוד מלכותך, אני משוכנע שהיו שם 40 גנבים. מדהים, אמר המלך, אף אחד מעוזריי, ממגידי העתידות הידועים שלי, לא יכל להגיד לי דבר כזה. אבל עכשיו אתה חייב למצוא את הגנבים ואת האוצר. ברכיו של אחמד פקו. הוא הרגיש חולשה בכל גופו. אני אעשה כמיטב יכולתי, אדוני המלך, אבל זה ייקח לי קצת זמן. כמה זמן? אחמד ניסה לחשוב כמה זמן הוא יכול למשוך את כל הסיפור הזה, 40 יום? יום לכל גנב? זה הרבה זמן באמת, אבל טוב, יש לך 40 יום. אם תצליח, אני אעשה אותך אדם עשיר, אך אם לא, אתה תירקב עם כולם בכלא. אחמד חזר הביתה מתנשף ומזועזע. את רואה את הבעיות שגרמת לנו. עוד 40 יום והמלך יזרוק אותי לכלא. שטויות, אומרת ג'מילה, מה הסיפור הגדול פה? פשוט תמצא את האוצר, כמו שמצאת את הטבעת. אני אומר לך, ג'מילה, לא מצאתי דבר. זה היה רק בחסדו של האלוהים, אבל הפעם, איזו מין תקווה יש לי. אחמד לקח כמה תמרים מיובשים, ספר 40 מהם, והניח אותם בתוך צנצנת. אני אוכל אחד מן התמרים כל ערב, הוא חשב לעצמו, וכך אדע שעברו 40 יום. אחד ממשרתי המלך היה גם אחד מ40 הגנבים, והוא שמע את המלך מדבר עם אחמד. ובאותו ערב הוא ניגש אל מפקד הגנבים ודיווח לו על השיחה. יש חוזה עתידות שאומר שהוא ימצא את האוצר ואת הגנבים תוך 40 יום. הוא משקר, אמר המפקד. אבל אנחנו לא יכולים לקחת שום סיכון. גש מיד אל ביתו וגלה כל מה שאתה יכול. המשרת טיפס למרפסת של ביתו של אחמד, עלה לגג והקשיב דרך מורד המדרגות שהובילו פנימה. בדיוק באותו רגע לקח אחמד
את התמר הראשון מהצנצנת ואכל אותו. הוא אומר לג'מילה, זה אחד. הגנב היה כל כך המום, שכמעט נפל מן כל המדרגות. הוא מיהר לחזור למקום המפגש וסיפר למפקדו, למגיד העתידות הזה יש כוחות מדהימים. מבלי לראות אותי הוא ידע שהייתי על הגג. בבירור שמעתי אותו אומר, זה אחד. עליי לחשוב על זה, אמר המפקד. ולאחר רגע אמר, מחר אולי 2 מאיתנו ילכו. בלילה שלאחריו המשרת חזר לגגו של אחמד עם גנב נוסף. בעוד הם מקשיבים, אחמד אכל את התמר השני ואמר, יחד עם זה אלו 2. הגנבים כמעט נפלו אחד על השני בזמן בריחתם מן הגג. הם רצו מהר ככל שיכלו והודיעו למפקד. הוא ידע שאנחנו 2. שמענו אותו בפירוש אומר, אלו 2. זה לא יכול להיות, חשב המפקד. אך ליתר ביטחון, הוא המשיך לשלוח גנבים לביתו של אחמד. בלילה שלאחריו הוא שלח 3 גנבים, ובלילה 4, ואז 5, ואז 6, וכך זה נמשך עד הלילה 40, כשהמפקד לבסוף אמר, הפעם אני אבוא עם כולכם. כל 40 הגנבים טיפסו לגגו של אחמד להקשיב. בתוך הבית, אחמד הביט בצנצנת והוציא ממנה את התמר האחרון. ואכל אותו בעצב רב. זהו, זה 40. המספר הושלם. ג'מילה ישבה לצידו. אחמד, היא אמרה, אני חושבת שטעיתי. כשניסיתי לגרום לך להיות חוזה העתידות, אתה מה שאתה. ולא הייתי צריכה לנסות לגרום לך להיות משהו אחר. האם תוכל לסלוח לי? אני סולח לך, ג'מילה. האשמה היא גם שלי, סך הכל יכלתי גם אני לא לעשות משהו שאני לא יודע. זה לא היה חכם. אבל מה זה עוזר לנו עכשיו? בדיוק באותו רגע נשמעו דפיקות בדלת. אנשי המלך כבר כאן, אמר אחמד. הוא ניגש לדלת ולפני שפתח אותה הוא קרא, בסדר, בסדר, אני בא, אני יודע למה אתם כאן. הוא פתח את הדלת לרווחה, ולתדהמתו הוא ראה 40 גברים קוראים לפניו ברך, ומשתחווים שוב ושוב. אחד מהם פנה אל אחמד ואמר, כמובן שאתה יודע, מגיד עתידות, כמוך לא פגשנו מעולם. שום דבר לא יכול להיות נסתר ממך. אבל אנחנו מבקשים ממך, אנא, אל תסגיר אותנו. למרות שהוא היה מאוד מבולבל מכל המראה שנגלה לפניו. הוא הבין שכנראה אלה הגנבים. הוא חשב במהירות ואמר, טוב, אני לא אסגיר אתכם, אבל אתם חייבים להחזיר מיד את האוצר. מיד, מיד הם אמרו, ומיד הם הלכו משם. ולפני שהבוקר עלה, 40 זוגות ידיים החזירו 40 ארגזים של זהב ותכשיטים בחזרה לאוצר המלך. בבוקר למחרת, אחמד הופיע בפני המלך. עוד מלכותך. אומנות הקסמים שלי יכולה למצוא את האוצר או את הגנבים, אבל לא את שניהם.
במה אתה בוחר? המלך לקח בדעתו ואז אמר, האוצר, אני מניח. למרות שזה חבל לא לתפוס את הגנבים, השמן הרותח היה מוכן עבורם, אבל טוב, לא חשוב. תגיד לי איפה האוצר, ואני אשלח את האנשים שלי מיד. אין צורך, אדוני המלך. ואחמד נופף בידו באוויר וקורא, הפיש מפיש מאחל עכשיו בליל מפיש. על ידי הקסם שלי כל הארגזים ישובו למקומם. המלך עצמו הלך עם אחמד לחדר האוצר, ואכן להפתעתו הוא מצא 40 ארגזים. אתה מגיד העתידות הגדול מכולם. מיום זה ואילך תהיה מגיד העתידות המלכותי שלי. אחמד קד, תודה לך עוד מלכותך, אבל אני חושב שהדבר הזה הוא בלתי אפשרי. מציאה ושחזור האוצר שלך הייתה כל כך קשה, שנאלצתי להשתמש בכל הכוחות שלי, כך שלעולם לא אוכל להיות שוב מגיד עתידות. איזה הפסד, אמר המלך. אני אגמול לך כפליים. הנה קח לך 2 ארגזים. אז אחמד חזר הביתה לג'מילה, בטוח, עשיר והרבה יותר חכם. וכמו כל מגיד עתידות טוב, גם אני יכול לנבא לכם את המשך הסיפור. ומאז הם חיו באושר ואושר, עד לפחות היום הזה. הסיפור הזה תמיד מעלה בתוכי איזשהו חיוך. אם הייתי פסיכולוג, הייתי ישר מנתח את מערכת היחסים שבין הדחפים לבין המחשבה, לבין המוסר. אבל כשאני חושב על הסיפור הזה, אני חושב על ג'מילה הרבה פעמים. לכל אחד מאיתנו יש מין ג'מילה כזאת בפנים, שפתאום ממקום שלא ברור ולא ידוע בא עם איזה רעיון שנראה לנו קצת לא לעניין. אבל יחד עם זה אולי יש ברעיון הזה משהו שאנחנו בחוכמה, במרכאות, לא כל כך מסוגלים לראות בהתחלה. והייתי מציע פעם שתנסו לחשוב, מתי בפעם האחרונה שמעתם או ביקשתם מג'מילה שבתוככם להביא לכם איזשהו רעיון, להביא לכם איזשהו הערה שאולי נראית קצת מגוחכת או מופרעת או משוגעת, אבל אם תביאו את החוכמת חיים, את הסבלנות ושוב את המוסריות אל תוכה, דברים משונים ויפים יכולים להתגלות על עצמכם. להשתמע.